מסורת. קודם כל, איך שמתחיל המופע, מסורת. אני התחברתי מאוד לדמות של טוביה, איש אדמה, מחובר למסורת. זה בשבילי גם הגשמת חלום וגם משהו שאפשר להסביר אותו. זה משחק החיים, מה שנקרא. ואיך שבאמת רצו שאני אגלם את טוביה החולב, לקחתי את זה בארבע ידיים, מה שנקרא. גידלתי גם סכן, והלכתי עד הסוף. אנחנו עובדים על המופע משהו כמו חצי שנה כבר. תחושה מאוד טובה, זה כיף. ככה שומעים, יוצא להופיע על הבמה מול אנשים חשובים. כיף מאוד. אם אתם תראו הרבה ישראלי, מודרני, קלאסי לפעמים, הרבה מודרני. עלילה מספרת בגלל טוביה, שהוא איש אדמה, שהוא נקרע בין הבנות שלו, שסיפור החיים שלהם מתגלגל, אחד הולכת עם מהפכן רוסי, ואחד רוצה להתחתן, ואשתו רוצה שהוא יתחתן, שהבת שלו תתחתן עם הקצב העשיר, אבל בעצם היא מאוהבת עם החיית העני, והוא תמיד נקרע בין המסורת לבין הילדים שלו, שהוא כל כך מחובר אליהם. יש משהו כמו 3-4 חזרות בשבוע, כאשר אני מצטרף לחלק של של ההצגה מתחילתה עד הסוף עם הסיפור של טוביה, אבל הם עובדים גם בנפרד עם המורים המקצועיים, ואחרי זה יש כבר את כל המשחק, שזה המחזמר, המשחק פלוס הריקוד. חשיבות המופע בשבילי זה בעצם להראות את כל היכולות שלי ושל כל הקבוצה בתוך הריקוד, כי עבדנו על זה המון ומאוד קשה, ואנחנו בעצם מביאים את כל מה שעשינו במהלך השנה. זה חשוב, כל מופע שאנחנו מעלים חשוב, כאילו כל אחד והתפקידים שלו צריך להיות רציני, זה הרבה שעות בסטודיו, זה הרבה לקחת על עצמך. תנסי ללייזר. עבדתי עליו הרבה שעות, הוא חשוב לי. אני רוצה שהוא יצליח. כמובן, לא רק ההורים, גם עכשיו אני רואה לאן זה הולך. אני רוצה שכולם יראו, שיראו כמה עבדנו קשה. זה מדגדג, וזה נותן המון המון אנרגיות. ובשבילי להופיע גם עם מעט אנשים, ולא משנה מי, זה לעלות על הבמה, לתת את הכל ולעשות את המקסימום. בלי המסורת, חיינו היו תלויים על כלום, כמו